עשינו משהו נכון לעם ישראל. זה ערב יום השואה, אז... היה קשה, היה קשה. היה מורכב. שנייה. רק שנייה, כן. אבל זאת ממשלת אחדות. ואחדות, הכוונה היא תקווה לעם ישראל. רגע, הוגש עכשיו עתירה נגד בנימין נתניהו, שתי עתירות נגד ראש הממשלה. יהיה לכם קשה לגשת לנשיא ככה? תודה רבה. אבי, מה עשית? תודה.